אוקיי. אני אתחיל ברמב״ם. הרמב״ם, איפה אתה חושב המובא, איך קוראים לזה, הנושא של ספירת העומר? זיו? כן, גילית אומרת, וספרתם לכם מאוחרת השבת. כן, אבל באיזה הלכה זה יובא, לדעתכם? איפה, אני הכנסתי ספירת העומר, לא עלה לי כלום, כאילו בחיפוש, בספרייה, ספריה. איפה מצאתי את זה? באיזה הלכות אתה אומר? כן, באיזה הלכות אתה חושב שזה יהיה? יש סיכוי... לא, אולי... בשבועות אולי. או בשבועות, או ב... פסח. פסח, או ב... אמרתי לכם במוחרת השבת. ככה אני חשבתי גם. משהו על שעורים. אין איזה משהו על שעורים, על הקרבת ה... הקורבן. בקיצור, המקור לספירת העומר ברמב״ם זה במשנה תורה, הלכות תמידים ומוספים, פרק ז'. הרמב״ם כמובן פותח בכל נושא התמידים, אני לא אקריא לכם עד איפה, אני אתחיל מההלכה ה'. אין מביאים מנחה זו, כלומר מנחת הארץ, מנחת העומר, אלא מארץ ישראל, שנאמר, והבאתם את עומר ראשית צלכם אל הכהן, מצוותו לבוא מן הקרוב. מה זה אומר, לא בא מן הקרוב? מביאים אותו מכל מקום מארץ ישראל. כלומר, דבר ראשון, תחפש אותו בסביבות ירושלים. לא מצאת בירושלים, תרד לבית שמש. לא מצאת בבית שמש, אתה יכול להביא אותו גם מגזר, ממקומות יותר מרוחקים. ממקומות הרבה יותר מרוחקים. אז הרמב״ם מביא את הלכות ספירת העומר. עכשיו, אז בוא תראה איך הוא נכנס לנושא של הלכות ספירת העומר. זה מצוות מאוד קצרות, ולרמב״ם מאוד מדייק, ולמעשה אין פה הרבה מה ללמוד מבחינת הספירת העומר. לא בא מן הקרוב, מביאים אותו מקום מקום בארץ ישראל. מצוותו להיקצר בלילה, זה אנחנו יודעים, בליל 16. אמר, ב-16 בניסן, אחרי היום הראשון, הרי תדבב זה היה חג, נכון? אז במוצא החג, קוצרים את העומר. קוצרים את העומר, מצוותו להיקצר בלילה, בליל 16, בין בחול, בין בשבת, כלומר, מחללים עליו את השבת. כלומר, אם פסח היה ביום ראשון, אז תצא בשבת, תקצור אותו. בכל הלילה כאשר לקצירת העומר, ואם קצרו ביום כאשר. עכשיו, עוד מצווה, מצוותו לבוא מן הקמה. מה זה מן הקמה? קמה, שהוא עומד, שגדל, מבושל, לא מצאו, יביאו מן העומרים, יותר קטנים. מצוותו לבוא מן הלך. לא מצאו, כלומר, ממש בתחילת הגידול שלו, לא מצאו, יביאו מן היבש, יביאו קצת יותר יבשים. דרכן היה להביא מסעדות שבדרום, כי שם ההתבשלות יותר מהירה. היה נער חצי על השדה, וזורע חצייה בשנה זו, ובשנה אחרת נער חצי השדה שזרע, וזורע חצי שנה הוא מביא ממנו. נער מלשון ניר. כלומר, הוא לא מכביד על הקרקע, כלומר, נותן כאילו מנוחה בין שנה לשנה, ככה שהוא זורע רק חצי מהכמות. עומר זה מן השעורים היה בא. אנחנו יודעים שמנחת העומר, העומר זה בא משעורים, זה מאכל בהמה, ובשבועות, זה כבר עוברים שבע שבתות תמימות תהיינה, אומרים שבע שבתות, ואז יש את מנחת שני הלחם. הלחם היה מגיע מהחיטין, שזה מאכל אדם. והרעיון שעומד מאחורי זה שאנחנו סופרים ספירת העומר למעמד הר סיני, ומתכוננים לחג של מתן תורה, בשביל לקבל כאילו את שני הלחם, שזה כבר מאכל חיטה, שזה מאכל בני אדם.
ואסור למעשה לאכול שום דבר מהתבואה הישנה עד שלא מקריבים את מנחת העומר. אוקיי. עכשיו יעבוד עם החץ. אוקיי. אז אמרנו שבלילה, שיבוא לך, מהדרום, ועכשיו אומר הרמב״ם, עומר זה מן השעורים היה בא, ודבר זה הלכה ממשה רבנו. כי הפסוק שאמרנו, והבנתם מנחת העומר. לא כתוב ממה. זה הלכה ממשה מסיני. וכיצד היה נעשה? מערב יום טוב, כלומר ערב פסח, יוצאים שלוחי בית דין, ועושים אותו כריכות במחובר לקרקע, כדי שיהיה נוח לקצור. מה זה כריכות? פשוט מאגדים אותם ביחד, את העומרים האלה, כשתבוא עם המעגל, אתה מוריד את כל החבילה ביחד. כל העיירות הסמוכות לשם מתכנסות, כדי שיהיה נקצר בעסק גדול. כלומר, עושים מזה ברוב המדרת מלך. וקוצרים שלוש שאין צהורים בשלושה אנשים, ובשלוש קופות, ובשלוש מגלות, מגל זה, מה שחותכים איתו, כיוון שחשכה, אומר להם הקוצר לכל העומדים שם, באה השמש, אומרים לו, הין, באה השמש, באה השמש, הכוונה, שקה החמה. באה השמש, זה לא שביאת השמש, אלא ביאת שמשו, שזה סוף היום. אמרו לו הן, היה שקיעה, באה השמש אומרים לו הן, באה השמש אומרים לו הן, כל דבר, אם שמתם לב, כל ההלכות פה זה בשלוש, שלוש סעין, שלוש זה, שלוש אנשים, וכל דבר חוזרים שלוש פעמים. מגל זה, אומרים לו הן, מגל זה, אומרים לו הן, מגל זה, אומרים לו הן, מצביעים על המגל, קופה זה, אומרים לו הן, קופה זו, אומרים לו הן, קופה זו, אומרים לו הן. ואם היה שבת, אם באמת ליל הסדר היה בשבת... מה זה ההין הזה? הין זה כן. מה זה מגל זה אומרים לו הין? כן, כן. לא, אבל... כן. אומרים לו כן. זה היה הטקס, זה היה הטקס. כל האנשים עומדים, והאב בית דין, האחראי על הקוצרים, מכין אותם לפני. קודם כל, שקה, באה שמש, כן. יש לכם מגל, כן. יש לכם קופה, כן. יש לכם, עכשיו, אם היה שבת היום, ואם היה שבת היום, שבת היום. אומרים לו הין, שבת היום, אומרים לו הין, שבת היום, אומרים לו הין. ואחר כך, אומר להם, אקצור. והם אומרים לו, קצור. אקצור. והם אומרים לו, קצור. אקצור. והם אומרים לו, קצור. שלוש פעמים על כל דבר ודבר. וכל כך למה? מפני אלו התועים שיצאו מכלל ישראל בבית שני. שם מספר לנו הרמב״ם את כל הטעות שהייתה עם הסדוקים והקראים. מה קרה? הרי מתי מתחילים לקצור את העומר? שלום דני. אנחנו התחלנו ברמב״ם בלכות קצירת העומר. אז למה היו צריכים לחזור? קצור, קצור, זה שבת היום, שבת היום. יהין, הין, כין, הין, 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 אומרים לו כל הזמן חוזרים על כל הפעולות. למה? מפני התועים שיצאו מכלל ישראל בבית שני, שהם אומרים שזה שנאמר בתורה ממוחרת השבת, הוא שבת בראשית, כלומר, יום ראשון, ממוחרת השבת, Saturday. ומפני השמועה למדו, מעתיקי השמועה הרבנים, למדו שאינה שבת, אלא יום טוב, זה פסח. השבת הזאת שכוונה ממוחרת השבת, ממוחרת השבת הראשונה, למוחרת החג הראשון. וכן ראו תמיד הנביאים והסנהדרין בכל דור ודור שהיו מניפים את העומר, בשישה עשר בניסן. מה קרה? בין בחול, בין בשבת. לא משנה. כי אנחנו יודעים ממוחרת השבת, זה היום שאחר החג הראשון של פסח. אבל הצדוקים,
הם לא היו מתחילים. נגיד, אם פסח היה יוצא ביום שני, הם היו מתחילים עם קציר העומר רק ביום ראשון, תמיד יום ראשון, ואז היו סופרים 49 יום לשבועות. תמיד שבועות היה יוצא להם ביום שלישי בשבוע, 50 יום. ובגלל הסיבה הזאת, כל הטקס הזה היה נעשה שלוש פעמים בגלל המחלוקת הגדולה. זה היה מחלוקת עצומה בסוף בית שני, שמה הכוונה בתורה? האם ממוחרת השבת הכוונה שבת בראשית, או ממוחרת השבת הכוונה שבת פסח? כבר הנה אמר בתורה, ולחם וקלי וקרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה. ונאמר, ויאכלו מעבור הארץ ממוחרת הפסח, מצות וקלוי. אם תאמר שאותו הפסח בשבת יראה, כמו שדימו הטיפשים, ופה הוא כותב, קוראים להם הטיפשים, היאכת לה כתוב יותר אכילתם לחדש, בדבר שאינו העיקר, ולא הסיבה, אלא נקרא, נקרה. כאילו, מה, רק במקרה, ויאכלו מעבור אז ממחרת הפסח, מצות וקלוי, והרי אנחנו יודעים בתורה כתוב, ולחם וקלי וקרמל לא תאכלו עד עצם היום הזה. אז הכוונה חייב להיות על יום הזה, אחרי שהם עשו את קורבן הפסח של ממוחרת הפסח. אז קורא להם הטיפשים. היאכת לה כתוב, יתר אכילתם לחדש, דבר שלא העיקר ולא הסיבה. אלא מאחר שתלה הדבר בממוחרת הפסח, הדבר ברור שמוחרת הפסח היא העילה, המתרת את החדש. ואין משכיחים על איזה יום הוא מימי השבוע, זה לא קשור לימות השבוע, זה לא שבת בראשית, אלא שבת היום שאחר הפסח. צרוע ונתנוע בקופות והביאו לעזרה וחבטוהו. למה חבטו אותם? שלהוציא את הגרעינים. השעורים נותנים עכשיו בתוך התרמילים שלהם, אז חובטים אותם על מנת שהגרעינים יתפוררו וייצאו החוצה. וזורים, זה זורים אותם לרוח, מעיפים את זה על מנת שהרוח יעיף את הפסולת, ובוררים, כלומר, בוררים אותם, לוקחים רק את הגרעינים, ולוקחים את השעורים ומהבבים אותו באור, שורפים אותם מעט. כאילו, ולחם וקלי, זה צריך להיות קלוי, צריכים לקלוט אותו, כמו שקולים גרעינים בתנור, כך היו קולים את העומר. כדי שהאש בעבוב מנוקב, זה היה כלי עם חורים, היו שמים אותו מעל האש, אז האש היה חודר לתוך העבוב הזה, כדי שאש שולט בכולם, שנאמר, אביב קלוי באש גרש קרמל. אביב, כי הפשטה גיבול והסעורה, אביב. אביב, הכוונה לירוק, לטרי, רע, וצעיר, וקלוי באש. מפני השמועה למדנו, שאינו מדבר אלא במנחת העומר בלבב. הפסוק הזה, אביב קלוי באש, הכוונה במנחת העומר. לאחר שקולים אותו, שותחים אותו בעזרה, חוזרים אותו על המצפה, והרוח מנשבת בו, ככה מקררת אותו, ונותנים אותו לריחיים שגרסות, וטוחנים את השלוש שאין, ומוציאים מן הכל איסרון, שהוא מנופה בשלושה עשר נפה. היו עושים ניפוי אחר ניפוי אחר ניפוי, בשביל להוציא את הסולת בצורה הכי מזוככת שיכולה להיות. והשאר נבדה, פודים אותו, ונאכל לכל אדם. זה יוצא לחולין, ואין בו קדושה. וחיה בחלה, עכשיו מהקמח הזה, חייב להפריש חלה, אבל הוא פטור מן המעשרות, כמו שבארנו. ולוקחים זה היסרון של סולת סורים, הכמות הזאת של יסרון של הסולת הזאת של הסורים, בוללים אותו בלוג שמן, בשישה עשר בניסן, ונותנים עליו קומץ לבונה, לבונה זה אחד מהסמנים, הוא גם היה בקטורת, שמים על זה לבונה, אז בוללים אותו בשמן, קומץ לבונה, כמו כל שאר המנוחות שתמיד נותנים עליו לבונה. ומניפו במזרח, ומניף אותו
בחלק המזרחי של המזבח, מוליך ומביא, מעלה ומוריד, הולך קדימה אחורה, למעלה למטה, ומגישו כנגד חודה של קרן מערבית דרומי, כשער המנוחות. וקומץ, הקמיצה הייתה פעולה שהכהן היה עושה עם שלושת האצבעות האלה, מכניס את זה ככה, עם הבוהן מוריד בחלק העליון, עם הזרת מוריד מה שנשאר בחלק התחתון, ומה שנתפס בין שלושת האצבעות האלו, זה היה הקמיצה. אומרים בגמרא שהפעולה הזאת, הפעולת הקמיצה, הפעולה הכי קשה במקדש. לעשות את הפעולה הזאת, להוריד את הקמח משני הזה בצורה מדויקת, תנסה לעשות את זה בלי להזיז את שלושת האצבעות האלה, תראה כמה שזה קשה. וזה היה הקמיצה. אחד מעשר פעולות הקשור. שלוש אצבעות. אצבע הבוהן מוריד מלמעלה, הזרת מוריד את מה שלמטה. הבוהן זה דווקא לא כל כך קשה. כמובן, אתה גם צריך כמות מסוימת של קמח להכניס לתוך הזה. קומץ ומקטין. בסוף הכהנים השמנים, הגמרא שם ביומה אומרת שהכהן השמן היה עושה את זה בסוף, בגלל המחלוקת, מה קורה בין האצבעות? מה שבורח. אז השמן היה תופס את הכל פנימה. השמן לא היה בורח, שואלים לצד השני מה ולצד הזה. זה אחד מהעשר עבודות שהיו הקשות, לא עבודה קשה, אחד מהעשר. כן. אז ממשיך הרמב״ם. אז ומתי קומצים אותו? אחרי שעשינו את כל המלאכות, שרפנו אותו באש, קלינו אותו, פיזרנו אותו, בללנו אותו בשמן, הוספנו את הלבונה, עשינו הולכה והבאה, עלייה וירידה, קמצנו אותו, ואחר כך, מתי עושים את זה? לאחר שמקריבים מוסף היום, וכבש העולה קודם תמיד של בין הארבעים. כלומר, זה בתחילת היום, עשינו את קורבן התמיד, עשינו את המוסף, אל תשכחו שאנחנו נמצאים ביום הראשון של חול המועד, פסח, ואז היו עושים את הקמיצה הזאת, ומקטירים, מקריבים למזבח. ואסור לקצור בארץ ישראל מן חמשת מיני תבואה קודם לקצירת העומר, שנאמר ראשית קצירכם, שיהיה תחילה לכל הנקצרים. באמת, דברים אמורים בקציר שראוי להביא ממנו עומר, אבל בית השלחים, זה בית השלחים, זה שדה שמשקים אותו בשביל להברים אותו, שבעמקים, אוי ואינו ראוי להביא ממנו קוצרים, אותו מלפני העומר, אבל לא יקדוש, לא יעשה גדיש מזה. ותפועה שהשחישה קודם העומר, העומר מתירה. זה ההיתר של החדש, ברגע שהבאנו את קורבן העומר, כל מה שהשריש קודם העומר, היא מותרת אחר כך לאכול, אפשר לקצור אותו ולאכול אותו. אם לאו, אסור לקוצרה, כדרך שאסור לאוכלה. אז כל מה שנמצא בשדה, כל החיטים, כל העומרים, ברגע שהבאנו את העומר, כל מה שהשריש הוא מותר, אין בו דין חדש. אבל כל מה שזרענו לאחר מכן, לאחר קציר העומר, העומר הזה יצטרך לחכות עד אשר שנביא, עד אביאתכם את עומר התנופה, בעוד שנה, כמו שאומרים. ואם לאו, אסור לקוצר כדרך שאסור לאוכלה, עד שיבוא העומר הבא. תבואה שלא הביא השליש, מותר לקצור ממנו ולהכיל לבהמה, וקוצרים מפני הנטיות שלא יפסדו. וקוצרים לפנות מקום לבית האבל או לבית המדרש, שנאמר קצירכם ולא קציר מצווה. ואף הפי שמותר לקצור, לא יעשה אותם כריכות כדרך הקוצרים. אלא יניחם צוותים צוותים, לא הכריכות הרגילות שמערימים בשדה, אלא קבוצות קבוצות, צוותים צוותים. כבר ביאנו שאין מביאים מנחות ולא מנחת נסכים, ולא ביקורים מן החדש, קודם הבאת העומר. כלומר, מנחת העומר שהיה מובאת בתזיין בניסן, ולא משנה באיזה יום בשבוע, כמו שאמרנו מקודם, היה אסור להביא לא ביקורים ולא שום דבר מן החדש, החדש הכוונה מכל משהו מחמשת פיני דגן.
אם יביא פסול, ולא יביא קודם לבת שתי הלחם, שזה היה בקורבן השבועות, שתי הלחם. ואם יביא כשר, וכל המקריד מנחה מן החדש, תחילה מברך שהחיינו, כי זה פעם בשנה. אז מברכים שהחיינו. ותבואה שזרעה אחר שקרה ועומר, וקצרה אחר שקרה ועומר ששנה הבאה, הרי זה ספק אם מביאים ממנה מנחות לכתחילה, תרם הבאת שתי הלחם. רואים, ותבואה זו עבר עליה הבאת שתי הלחם, וקצירת העומר. או, הם מביאים עד שיביאו שתי הלחם אחר הבאת העומר של שנה אחרת. שמתם לב, אנחנו כל הזמן דנים בנושא של מצוות הקצירה והכתרה והבאת המנחה לבית המקדש. עוד לא הגענו למצווה של הספירה. וזה מה שעכשיו הרמב״ם, אנחנו ניכנס למצווה הזאת. וכן תבואה שהייתה בקרקע וחנתו עליה או הנצו עלים שלה, כשהביאו שתי הלחם, ראי זה ספק, אם מהנצת העלים או חנתן כמו הושרשה, והותרה להביא ממנו מנחות, או אינה חשובה השרשה. כי אמרנו, כל מה שבא אחרי הלחם, השרשה שבא אחרי המנחת העומר, הוא יצטרך הכל לשנה הבאה. השאלה, אם אנחנו בספק, יש פה הנצת עלים, ויש לנו חנתה, זאת אומרת, יש לנו פרח, האם הייתה השרשה? לפיכך לא יביא, ואם יביא, הורצה. בספק בדיעבד זה הורצה. והקוצר קודם קצירת העומר, אינו לוקה, והקציר כשר, אבל אסור לך עדיין להשתמש בו עד לאחר הבאת מנחת העומר. ועכשיו הרמב״ם בסוף, הלכות תמידים חלק זין, מגיע למצווה שאנחנו מקיימים עד היום. מצוות עשה לספור שבע שבתות תמימות מיום הבאת העומר, שנאמר וספרתם לכם ממחרת השבת, שבע שבתות. ומצווה למנות הימים עם השבועות, שנאמר תספרו 50 יום. אז מצד אחד כתוב שבע שבתות תמימות ינה, וכתוב וספרתם פעמיים, וספרתם לכם פעמיים, פעם לספירת הימים, פעם לספירת השבועות. ומתחילה היום מונים, לפי רק מונה בלילה, מליל 16 בניסן. זה תחילת היום. מתי מתחיל היום על פי ההלכה? אני יכול להגיד לי מתי מתחיל היום? שאני יודע בדיוק מתי, מתי זה בדיוק תחילת היום? אני אתן לכם רמז. כוכב שלישי. ברגע שאתה רואה כוכב שלישי, עכשיו למדנו בדף יומי, מה זה בין השמשות, כוכב ראשון זה עוד יום, כוכב שני זה בין השמשות, כוכב שלישי לילה, וזה תחילת היום, הכוכב השלישי הגדול, זה תחילת היום, וזה מה שאומר לנו הרמב״ם. מתי מתחיל המצווה למנות את העומר, לספור את העומר? מתחילים לפי כך מונה בלילה, כי זה תחילת היום, מילה 16 בניסן. ועכשיו אומר לנו את הכלל, וזה הרמב״ם בפשטות, שכח ולא מנה בלילה, שכחתי, לא ספרתי בלילה, מונה ביום. אין בעיה, אתה יכול להמשיך ביום. עוד לא נכנסנו לנושא של הברכה, עוד מעט הרמב״ם ידבר על הברכה. אבל שכחתי בלילה, יש לי את כל היום לספור. כי כל היום קשר למניין, ואין מונים אלא מועמד, צריך לעמוד שסופרים. היום, יום, אני עכשיו יושב, אבל עיקרון, אם לא הייתי סופר בלילה, הייתי צריך לעמוד, הייתי אומר, היום, יום שלישי בעומר. עולה עומר לפי הליטפקס. ואם מנה מיושב יצא, זאת אומרת, למניין לא מעכב הישיבה, אבל לכתחילה צריך לעמוד. מצווה זו... כן. אז בעצם היום זה עד בין השמשות? מותר לך לספור עד בין השמשות? בין השמשות אתה נכנס לספק. ספק יום, ספק לילה. לכן אתה צריך לקרוא את המניין, אתה צריך לספור את העומר אחרי שיצא הכוכב השלישי, בצאת הכוכבים. אז מתחיל היום. אני אומר למחרת. ספרת קודם, כמובן, מספק יצאת.
אבל... לא, אני אומר מחרת, לא ספרת... אה, למחרת? לא ספרת בלילה, עד עכשיו. too late. too late, תצטרך להמשיך לספור בלי ברכה. אם נכנסת לבין השמשות, לא תוכל לספור בברכה יותר. אם נכנסת לבין השמשות, לפני בין השמשות אתה עדיין בסדר. נכון. ואין מונים אלא מועמד. ואם מנה מיושב יצא, ואני מסיים עכשיו, מצווה זו על כל איש מישראל. ובכל מקום, זה לא משנה אם אתה גר בארץ, גר בחוץ לארץ, בכל זמן, יש בית מקדש, אין בית מקדש. מצוות הספירה, לפי הרמב״ם, היא מצווה שנוהגת בכל מקום, בכל אדם, ובכל זמן. ונשים ועבדים פטורים ממנה. פטורים, אבל אם הן יכולות, נשים שרוצות להגיד את זה, הם פטורים, כמו שהם פטורים, מכל מצוות עשה שהזמן גרמן, ולכן הם פטורים ממנה. וצריך לברך בכל לילה, ואומר לנו את הברכה, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, על ספירת העומר. קודם שיספור. כלומר, אנחנו ברכה, עובר לעשייתן. אני קודם כל מברך, אני לא אומר היום, יום, שלושה ימים לעומר, ברוך אתה השם. אלא אני מברך ואומר את היום. מנה ולא ברך, יצא. ואינו חוזר ומברך. ואינו חוזר ומברך. כי הברכה היא, איך אומרים? זה לא מעכב את המצווה. המצווה זה לספור. כמובן, כל דבר, כל מצווה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו עושים את זה עם ברכה. דיברנו את, ביום שישי, דיברנו קצת על באמת, על כמה נפקמינות שיכולות להתעורר על, לגבי הברכה. אז נחזור רק על הרעיון הכי יפה שאני ראיתי, זה הרעיון שמה קורה לבחור בר מצווה, שבאמצע ספירת העומר, באמצע מ-ט"ז ועד ה' סיוון, יש לו בר מצווה. והוא ספר, והוא אפילו ברך. אבל כל הברכות שהוא ברך עד אותו רגע, הן ברכות מדין חינוך, ולא מדין שהוא היה חייב לספור. הוא רק התחייב ביום הבר מצווה שלו. השאלה היא, האם הוא ממשיך לספור עם ברכה, או האם הוא מפסיק, מכיוון שעכשיו המצווה היא מצווה מדאורייתא עליו, כי אמרנו נשים ועבדים וקטנים פטורים, אז איך אנחנו, זה מעניין שהרמב״ם לא כותב קטנים, ונשים ועבדים פטורים ממנה. כל איש, אבל איש זה גדול, הכוונה לגדול. ומעניין שהוא לא כותב נשים ועבדים פטורים ממנה, כי אני חושב שקטנים, אנחנו מחייבים אותם מדין חינוך. אז באמת יש מחלוקת גדולה מאוד בפוסקים, האם אנחנו מתירים לו להמשיך לברך, הוא לא פחות גרוע, הרי לא פספס, ואם אנחנו מסתכלים על כל הספירה כספירה תמה, שכל ה-50 יום, 49 יום, כמצווה אחת, לכן מי שמפספס את הברכה, הוא לא יכול להמשיך לספור, או להפך, הוא ספר, אצלו זה תמים, הוא עושה את כל המצווה, זה שהוא לא היה מחויב עד אותו רגע, זה לא מונע ממנו היום להמשיך לספור, כי גם מי שמנע עד אותו רגע בלי לברך, הוא ממשיך לספור עם ברכה, למחרת. ולכן רוב הפוסקים, גם ספרדים, גם אשכנזים, מתירים לבר מצווה שהגיע תוך כדי ספירת העומר, לברך. מחר אנחנו הולכים לשמוע, הרמב״ם לא נכנס פה למנהגים בכלל של של החתונות, אני עוד לא ראיתי את זה ברמב״ם, אנחנו קראנו את זה בשולחן ערוך, על איזה דברים נוהגים בימי הספירה עד ל"ג בעומר או מראש חודש. מחר אנחנו, אני רוצה להעביר לכם שיעור בנושא רבי עקיבא ותלמידיו, מה זה 24,000 תלמידי רבי עקיבא מתו בין עצרת. 24. מה? יש דעה שאומרת זה 24 של האלף, זה אומר הכי טובים. או, יפה, נכון, אני חושב ששמעת את השיעור הזה פעם. אז זהו, אז חבר'ה, להתראות היום בעוד חצי שעה שיעור בהלכות יסודי התורה.
הרמב״ם. הלכות דעות, אנחנו בהלכות דעות. להתראות.